יעקב אבינו חזר מחרן, הוא היה במושגים שלנו מיליארדר. רק הכבשים והעזים, כתוב במדרש, כל הסיפור שהיה בסוף הפרשה, עקודים נקודים ברודים, כמה עדרים היו ליוסף, ליעקב אבינו, כתוב במדרש רבה, יש אומרים 60 ריבו ויש אומרים 120 ריבו. זאת אומרת, 600 אלף כבשים ועזים היו ליעקב אבינו. וזה מלבד עבדים ושפחות וכסף וזהב, הרבה מאוד. עכשיו, שתי פחים קטנים. צדיק, יהודי, בפרט באותה תקופה, זה לא פשוט להישאר לבד, להישאר לבד בלילה, ואנחנו רואים שהראיה שבאמת הסמך מן נלחם איתו. לכן זה מסוכן ללכת. תודה רבה. אז אמנם צדיקים, אמנם חביב עליהם, אבל אם אנחנו מדברים על בן אדם, נניח, נתרגם את זה למושגים שלנו, שיש לו בעובר ושב 50 מיליון דולר, ועכשיו יש איזה חפץ ששווה 15 שקל. על זה מסתכנים. על ה-15 שקל, גם על זה נאמר, צדיקים ממונם חביב עליהם, גם על זה מותר לצדיק להסתכן בכזה סכנה. זה נקודה אחת שצריך להבין באמת, מדוע יעקב אבינו כל כך התעקש על העניין של הפחים הקטנים. דבר נוסף, זה הלשון, מה שרשי מביא, זה לשון מדרש, מדרש רבה, והיאבק איש עמו עד עלות השחר. רשי אומר, המילה והיאבק, רשי, לכאורה, היום אנחנו כולנו יודעים מה זה ויאבק. מאבק, יש להפקות חופשית. אז כולנו יודעים מה זה מאבק. אבל רשי, פעם ראשונה הוא נתקע, לכן הוא מביא את המדרש. מדרש שדורש את המילה ויאבק, מלמד שאלו אבק מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. זה הלשון של, ככה החזל דורשים את הלשון ויאבק. אם נתבונן קצת בעניין של העניין הזה של האבק, כי יש בזה רמזים, עזור כזה. שיש בזה רמזים מאוד מאוד גדולים, מהו סוד האבק, רק נראה איפה עוד ראינו את העניין של אבק. בשעה שאברהם אבינו בפרשת וירא, שאברהם אבינו ראה שלושה ערבים, נכון? הם היו מלאכים, אבל בהתחלה אברהם אבינו לא ידע שהם מלאכים, הוא חשב שזה ערבים. מה זה ערבים? בדואים. ורשי כותב שהם היו נוהגים, היה להם עבודה זרה, להשתחוות לאבק שהכפות רגליהם. עכשיו, אז לכן הוא אמר, רחצו רגליכם ושבו תחת העץ. קודם כל, דבר ראשון, תרחצו את הרגליים מהעבודה זרה. לכאורה, עבודה זרה זה לא הדבר הכי טיפשי בעולם. נכון, זה שקר, זה טומאה, נכון. אבל מה זה עבודה זרה להשתחוות לאבק לכפות הרגליים? מי שמע כזה דבר? איזה עניין יש בכלל להשתחוות לאבק של כפות הרגליים? זה, לקשר את זה לעניין הזה של האבק שמלמד שלו אבק, שימו לב, את הקשר, מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. עוד מקום שמצאנו את עניין האבק, זה בסיפורי מעשיות, במעשה מחיגר. אז רבנו מספר במעשה מחיגר, הייתה דרך שהיא אבה, שיש שמה רפואה לרגליים של הלבנה. הרגליים של הלבנה זה מרמז על השכינה, זה מרמז על העקבת הדמשיכה, ושם יש רפואה לבעצם, שהחמה שם אומרת בסיפור ללבנה, שיש לה רפואה, לרגליים שלה יש רפואה. מה ששם הכוונה, שזה בעצם זה הרפואה, זה הישועה, זה התיקון של הדורות האחרונים. בסוד העומק הירידה של הרגלים. ואז מה החמה אומרת ללבנה? שיש אבק, יש אבק שהוא הרפואה לרגליים שלה. ובאמת, בתיישר הסיפור אנחנו רואים שהאבק הזה, שנראה את זה בהמשך קצת, זה בעצם הרפואה של הרגליים של השכינה. הרפואה של הרגליים של השכינה זה כל הגאולה תלויה בזה. אז ממילא יוצא שהאבק הזה, כל הגאולה תלויה בסוד האבק הזה. אז אנחנו רואים את זה כמה פעמים חוזר את העניין של האבק, וכדי קצת להתבונן בכל המהלך של כי הדברים עמוקים מאוד מאוד, זה כתוב בזוהר הקדוש, כמעט כל הבירור של הדור שלנו, זה נקרא בסוד האבק, כדי להתבונן בזה נגיד הקדמה קצרה, כדי להיכנס קצת לעומקם של הדברים. יעקב אבינו כתוב בפרשה שקראנו השבת, ויצא יעקב מבאר שבע ואלך חרנה. מדוע בעצם יעקב הלך לחרן? מה הסיבה שהוא הלך לחרן? נזכור, יעקב יצא לחרן, הוא היה בן 77.
עד גיל 77, יעקב כל ימי חייו היה במקום הכי קדוש בעולם. עד גיל 63, הוא למד תורה מאברהם בהתחלה, ואחר כך מיצחק. יש רבס יותר טובים בעולם מללמוד תורה מהם, מן הסתם שלא. אברהם ויצחק. עד גיל 15, אברהם לימד את יעקב אבינו תורה. מגיל 15, רק יצחק לימד אותו. בגיל 63, למשך 14 שנה, הוא הולך לישיבה הכי טובה בעולם. זו הייתה הישיבה הכי קדושה של שם ועבר, שמהמבול, מתקופת המבול, הישיבה הזאת היא כבר 300 שנה, היה את הישיבה של שם ועבר. תודה. זאת, ולמעשה, 77 שנים, יעקב אבינו חי בשיא הקדושה של העולם. בגיל 77, ויצא יעקב מבאר שבע ואלך חרנה. מה זה חרנה? לאן הוא הלך בעצם יעקב אבינו? אנחנו יודעים, לבית שם האנשים שלו. מה זה הבית של לבן? מה זה הבית של לבן? טוב, אפשר להגיד גם על לבן, מעשה אבות סימן לבנים, או סימן לנכדים. מי זה הנכד של לבן? בלעם. בלעם בן באור, באור זה היה מהבנים של לבן. הבית הזה, כתוב בזוהר הקדוש, דברים נוראים מאוד, איזה תומה היה בבית הזה. כל העבודה זרה, הכישופים, התאוות והתומעות שיש בעולם, היה בבית. לבן היה אדמור גדול מאוד. היה אדמור גדול. לא היה תומעה שלא היה בבית הזה, אצל לבן אבינו. אצל לבן. יעקב אבינו הולך לבית הזה להגיד את ישראל. וזה לא בית רגיל שיעקב אבינו הולך הוא הולך להוליד את כל נשמות ישראל מהבית הזה. אז לכאורה זה פלא גדול מאוד. פעם ראשונה בחיים, יעקב אבינו שעליו התורה מעידה, אשתם יושב אוהלים, צריך לצאת מהמקום הכי קדוש בעולם, ללכת למקום הכי טמא בעולם. להוליד את בית ישראל, צריך לצאת מהמקום הכי קדוש, ללכת למקום הכי טמא בעולם. זה, השאלה שאנחנו שואלים, זה לא כלפי יעקב אבינו. כלפי מי זה בעצם השואלים את השאלה? כלפי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. האימהות הקדושות, לאה ורחל, בלהה וזלפה, מי זה אבא שלהם? ראש כל כוחות התומה בעולם, לבן. ונזכור, הרי 11 בנים נולדו ליעקב אבינו בחרן, שראובן או שמעון או יהודה פגשו את לבן. איך הם פנו אליו? סבא. סבא, הסבא קדישה שלנו, לבן זה הסבא קדישה שלנו. הם פנו אליו בתור תואר של סבא. כמובן, השאלה היא פה, השאלה היא על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא כך שהאימהות הקדושות שהולידו את כל עם ישראל, לאה ורחל, בלהה וזלפה, צריכות בעצם להיוולד בבית כזה? אומר רבנו הארי הקדוש שהכל זה בעצם, השורש של כל זה, זה בסוד חטא אדם הראשון. בסוד חטא אדם הראשון הנשמות נפלו אל הלא טוב, נפלו לקליפה, שבתחילת שער הגלגולים רבנו הארי בדיוק מתאר את סדר הירידה של הנשמות. זה לא כולם ירדו לאותו מקום, ויש בזה כמובן סוד גדול מאוד בעניין של חטא אדם הראשון, אבל הנשמות כבר נפלו לתומה, נפלו לקליפות. בגלל שהם נפלו לקליפות, כבר הצדיקים, שזה הראשונים שפעלו, זה האבות הקדושים, היו צריכים להוציא את הנשמות מבין הקליפות. כל העניין של יעקב אבינו צריך לצאת מהמקום הכי קדוש בעולם, ללכת למקום הכי טמא בעולם, זה כדי להוציא את הנשמות הקדושות מבין הקליפות. ויעקב אבינו, למעשה, כל המהלך שלו בחרן זה להוציא את כל הנשמות מבין הקליפות. בוא נראה את השלבים, איך הוא עושה את זה. דבר ראשון, את מי הוא מוציא מרשות הסתרא אחא? את האימהות קודם כל. בעצם העובדה שהוא התחתן, הוא הוציא אותם מרשות לבן והכניס אותם לרשות הקדושה. זה היה הדבר הראשון. זה לאה ורחל ואחר כך בלהה וזלפה. זה סוד השכינה, זה סוד השורשים של הנשמות. ההולדה של השבטים, שהשבטים הם שורשי נשמות ישראל, ברגע שהוליד אותם, הוליד אותם כבר במקום הקדושה. ברגע שמיעקב אבינו ואילך, כל הולדה. המושג יהודי למעשה מתחיל מיעקב אבינו. זה בסוף חומש בראשית, יעקב אבינו קבע את השם יהודי. יהודה אתה יודוך אחיך, מעתה בניי נקראים יהודים. עד סוף חומש בראשית אין לנו יהודים, אין מושג של יהודים בעולם. ואם נתבונן, כמה זמן זה היה מבריאת העולם? זה 2250 שנה. מבריאת העולם אין יהודי בעולם. עם ישראל
בעצם במהלך של יעקב אבינו עכשיו נולד בעולם בעצם עם ישראל. לאחר מכן לאחר שיעקב אבינו הוליד את השבטים, איפה אנחנו רואים איזשהו סימן או רמז שהוא עוסק בשאר תיקון נשמות ישראל? אז ידוע בשם הצדיקים, זה לא כתוב בכתבי הארי, אבל זה כתוב בתלמידי הרבנו הארי. היסוד הזה, זה בסוד ההדרים. זה מה שכתוב, עקודים, נקודים, ברודים. למעשה, מי זה היו הכבשים? זה היו נשמות ישראל. ידוע שלכן המדרש אומר 60 ריבו. ה-60 ריבו הדרים היה ליעקב אבינו, כי המספר הזה ידוע לנו כמניין יוצאי מצרים. כי למעשה כל יוצאי מצרים, כל הנשמות שנולדו במצרים, זה היו הכבשים של יעקב אבינו. אני זוכר שלפני בערך 14 שנה, אמרתי את הדבר הזה, את הדבר התורה הזה, בשיעור בקריאת ספר, היה שם כמה אברכים ליטאים. אחד מהם מתקרב לרבנו ונסע איתנו בראש השנה לאומן. אז צריך לדעת, ליטאים זה סכין החריפה. אם אומרים אמת, זה אמת, הולכים עד הסוף. הוא בא וסיפר לי, בראש השנה הוא סיפר לי שבערב ראש השנה לא היה הרבה אנשים על הציון. היה, אז הוא אומר לי, מה עשיתי? הלכתי לציון של רבנו, ירדתי על ארבע, התחלתי לעשות רבנו, תעשה אותי כבש בעדר שלך. אמרתי לו, זה רק ליטאים יכולים לעשות את הבחילה הזאת. אז למעשה, מכאן ראיה שכדי שהצדיק יעשה אותנו בני אדם, אנחנו חייבים להיות כבשים בעדרים שלו. זה... למעשה, כן, הראשון, אני אספר את זה, נכון, צודקים, הראשון לשושלת סאטמר קראו לו הישמח משה, על השם הספר שלו, והוא כותב בהקדמה לספר שלו שמשמיים גילו לו את כל הגלגולים שהוא היה בעולם, והוא זוכר שהוא היה כבש אצל יעקב אבינו, והוא היה מעשר. הוא זוכר שאיך עושים מעשר? נותנים מכה עם צבע על הגב כדי לדעת איזה כבש זה מעשר. אז הוא אומר שהוא מרגיש את המכה שהוא קיבל מיעקב אבינו להיות מעשר. אז אמרנו, על סמך דברי הישמח משה, שמי שזכה להיות מעשר אצל יעקב אבינו, במשך הזמן נהיה אדמו"ר. המעשרות של אברהם אבינו, בכבשים זה... מה? אז פה אומר רבנו הרי הקדוש בשאר הפסוקים, ובאמת, אף על פי שיעקב אבינו עסק בלתקן את כל הנשמות, עדיין היו הנשמות הקשות ביותר לתיקון, הנידחות ביותר, והם היו, אומר בן הרי כזה, שהם היו בסוד הפחים הקטנים. יעקב אבינו שחזר בנחל יבוק, שהוא חזר להביא את הפחים הקטנים, זה לא היה בשביל הדבר הגשמי, זה היה לעניין, הסוד הרוחני שהיה בדבר הזה, שהיו נשמות של נשמות ישראל, הנידחות ביותר, הנשמות הכי קשות לתיקון, היו שם בסוד הפחים, ויעקב אבינו חזר כדי להביא גם אותם. כי הצדיק לא מוותר על אף יהודי. הצדיק לא מוותר ששום יהודי לא יישאר ברשות הסתרה אחת. בגלל שיעקב אבינו רצה לקחת... את הנשמות הכי נידחות מהסמך מהם, על זה הסמך אומר, רגע, אם אתה לוקח אותם, אז מה נשאר לי חיות? כי החיות של הסיטרא אחא זה רק מנשמות ישראל. אם הוא לוקח, אם הצדיק מוציא אותנו מהסיטרא אחא, אז הסיטרא אחא תילחם את כל המלחמה, כי הוא נגד הצדיק הזה. כי מכיוון שבעצם הוא כביכול הורג אותו, הוא לוקח לו את כל החיות שלו. לכן, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אז כל המלחמה, העומק והפנימיות של המלחמה, שהייתה באותו לילה, זה היה שהסמך מהם נלחם עם יעקב אבינו על זה שהוא רוצה לקחת לו גם את הנשמות הנידחות ביותר. אז זה הוא לא מוכן לוותר. אפשר להבין אותו. ובזה בעצם הוא מאבד את הכל, הסמך מהם. לכן כתוב, מלמד ויאבק, מלמד שאלו אבק מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. מה זה העניין? מה העומק של הדבר? מה זה האבק הזה? מה זה העניין של האבק? נגיד הקדמה קצרה כדי להבין את הדבר, כי למעשה כל בירור העולם עומד על הנקודה של האבק. הזוהר הקדוש אומר, אבק תפל לאפר. ככה הלשון של הזוהר הקדוש.
וכדי להבין את הדברים, נגיד הקדמה קצרה מכתבי רבנו ארי, אבל היא למעשה היסוד והשורש. בתחילת הגדול של רבנו ארי, העץ חיים, אז רבנו ארי בעצם מתאר את סדר ההצלה ובריאת העולמות. ואז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא פינה את האור לצדדים, נעשה חלל פנוי, ובאמצע החלל יש נקודה. יש נקודה באמצע החלל. עכשיו, ברגע שאנחנו קוראים את זה או שומעים את זה, מיד אנחנו בעצם מדמיינים ציור גיאומטרי. ישר אנחנו רואים פה איזה חלל, איזה כדור ריק ואיזה נקודה באמצע. ודאי, ודאי שהדברים הם מאוד מאוד עמוקים, מאוד רוחניים ומאוד קשורים לנפש שלנו, כל מה שכתוב, מה שכתוב בכל הספרי הקבלה ובפרט של רבנו ארי הקדוש. יש פה יסוד מאוד מאוד גדול בעצם בריאת האדם וכוחות הנפש שלנו, זה נקרא בסוד החלל הפנוי והנקודה שבאמצע. החלל הפנוי והנקודה באמצע למעשה זה מציאות בתוך נפש האדם. והמציאות הזאת היא שלעולם אנחנו בעולם הזה לעולם חסרים. זאת אומרת, כל עוד האדם בעולם הזה, תמיד האדם נמצא במצב של חסרון. וגם אם האדם ישלים את החסרון שלו, לכמה זמן זה יספיק? בדרך כלל לשש שעות. ואיפה, למה אנחנו דווקא שש שעות? זה לא חייב להיות דווקא. אנחנו רואים את זה כדוגמה מהגשמיות, מעניין המאכל הגשמי, אנחנו רואים את זה. אדם רעב, ועשה עכשיו סעודה טובה, הוא אכל, הוא סבא, הוא לא רוצה לאכול עכשיו. עכשיו שהוא באמצע, אחרי שהוא אכל, הוא סבא. כמה זמן הוא יסבא? עוד שש שעות, מתחדש הרעב. זה מלמד אותנו באמת על המציאות הנפשית והרוחנית שלנו, שתמיד העולם, האדם חוזר למציאות החסרון. זאת אומרת, כל בעצם, המציאות של החיים שלנו פה, תמיד זה הולך סביב נקודת החסרון. ואם אנחנו נשים לב, למעשה, כל מה שקורה בעולם, כל בני האדם, בלי יוצא מן הכלל, כולם הולכים ורק לחפשים איך להשלים את החסרון שלהם. רק מה ההבדל בין בני אדם? איך משלימים את החסרון? יש אחד שאומר, אני יודע שברגע שאני אסגן ראש הממשלה, השלמתי את כל החסרונות שלי. מעין עולם הבא. כתוב שזה, הוא שר את השיר של שבת, מעין עולם הבא, הוא בטוח שהוא יהיה סגן ראש הממשלה, הוא משלים את החסרון שלו. זה גן עדן תחתון. אם הוא יהיה ראש הממשלה, זה כבר עלה לגן עדן עליון. שם הוא רואה, בכבוד, הוא רואה השלמת החסרון. יש אחד אומר, אני אשלים את החסרון שלי בממון. הייתי לפני כמה שנים בלוס אנג'לס, אז אמר לי מישהו, ככה הגדיר לי את החיים. הוא אמר לי, ברגע שאצלנו, מה זה נקרא חיים? מיליון דולר בעובר ושווא. אז אמרתי לו, מה קורה עד אז? אז הוא אמר, זה החלה לחיים. אז אמרתי לו, שאלתי אותו, איפה אתה, כמה יש לך? אמר לי, 600 אלף דולר. אז הוא אמר לי, אבל אני מתקדם, עברתי חצי מההכנה. אני כבר בדרך לחיים. לא יודע להיקרא חי. יש אחד שהשלמת החסרונות שלו זה בתאוות גשמיות של העולם הזה. כל אחד, אם אנחנו נסתכל, אנחנו בעצם נשים לב, נתבונן, שכל הכוח המניע את העולם, את האנושות, את בני האדם, כל הדורות, זה בעצם שכל הזמן מרגישים נקודה של חסרון ומחפשים איך להשלים את החסרון הזה. כתוב בספרים הקדושים שהנקודה הזאת בנפש היא הפנימית ביותר, והיא מניעה בעצם את הכל, זה נקרא נקודת האבק שבנפש. נקודת האבק או האפר שבנפש זה העניין של השלמת החסרון. עכשיו, אין דבר שמניע את האדם רק החסרון. כי ברגע שאדם מלא, בזמן שאדם לא מרגיש את החסרון, באותו רגע הוא לא פועל. אדם לא פועל להמשיך הלאה. לכן גם אנחנו רואים את זה גם ברוחניות. וכדי שהקדוש ברוך הוא כמובן מעורר אותנו, לחזור בתשובה, ללמוד, תפילה, ולהתאמץ ולהתייגע, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מעורר, מזכיר, מעורר, מחדש בתוכנו את תחושת החסרון. אז אדם קם בבוקר להתפלל שחרית. אם אדם היה המרגיש הכי טוב בעולם, אז הוא אומר, מה הבעיה? למה צריך באיזה שעה אתם מתפלל? מנץ? מה הבעיה? מה, אין מניין בשבע? איזה, מה צריך להיות פרומר כזה, קיצוני, להתפלל בנץ? בשבע, מה הוא היה? אם הוא מלא, הוא אומר, מה הבעיה להתפלל בשמונה? זה עדיין זמן קריאת שמה. אחר כך גם בתשע, אפשר להגיד קריאת שמה לפני התפילה, אין בזה בעיה. אז אפשר בעצם עד הצהריים, שכבר לא סובלים את המיטה, כבר יוצאים ממנה. זאת אומרת, בעצם הכוח המניע אותנו, זה כל פעם הרגשה של החסרון. הבחירה, אין לנו בחירה להרגיש את החסרון, כי זה נקודת הבריאה. כל נקודת בריאת האדם זה על היסוד של החסרון. מה הבחירה שלנו? מאיפה אנחנו משלימים את החסרון? לצורך כך, הקדוש ברוך הוא בעצם
יצר בכללות, בכלליות, שתי צינורות כלליים. אחד זה הקדושה, זה לעומת זה עשה אלוקים, הטומאה. שניהם בעצם באים ומציעים לנו, אנחנו מאשרים לך את החסרון. זה מערכות שלמות שמקיפות עולמות, ובסופו של דבר נותנים לנו חיות. והשאלה היא, מאיפה אנחנו הולכים להשלים את החסרון? הקושי הגדול, שכל חיות וכל השלמה, וכל להתמלות מהקדושה, זה עבודה. זה עבודה קשה, ואילו, בפרט בדור שלנו, בעקבות הדמשיכה, היצרה פותח את היריד עם מבצעים, כל יום יש מבצע חדש, בוא תקבל את החיות ממני. מה אתה צריך להתאמץ? הנה, לא רק זה, מה אתה אומר? יש גן עדן? בקדושה יש גן עדן? הוא לא בהכרח שהוא מתווכח על הגן עדן של הקדושה. הוא יכול גם להגיד, נכון, יש גן עדן, אני מסכים שיש גן עדן. אחרי 120 שנה, אדם מגיע למעלה, אתה מגיע לגן עדן. בינתיים, אני אגיד לך, גם לי יש גן עדן. הסמך מהם בא ואומר, גם לי יש גן עדן. ומי אמר שלי פחות טוב מהגן עדן של הקדוש ברוך הוא? הוא יודע לשכנע טוב. לדוגמה, מה זה הגן עדן שהוא מציע? למשל, יש מישהו, יש קבוצה של אנשים שקיבלו את הגן עדן שלו בשלמות. ואין מי זה? המוסלמים. תשאל אותם, מה זה גן עדן? מה הם אומרים לך? מה שאנחנו קוראים לזה בית בושת, הם קוראים לזה גן עדן. 76, זה התכלית שלה, זה התכלית שלהם, אין דבר יותר גדול מזה. זאת אומרת, המקסימום של התענוגים שהם יכולים לעלות בדעתם, זה 72 בתולות, שם אב, כנגד שם אב, זה לא מה זה עשה אלוקים. זה, בגן עדן מאיר שם אב, ואצלהם זה מאיר, הבחינה הזאת. כתוב בגמרא, במסכת עבודה זרה, אני אומרת, בדף ממתת, נון, שם הגמרא אומרת, שהיה לרובה ידיד גוי. והיום אחד רובה הלך לבקר את הידיד הגוי שלו. אז הוא היה כנראה איזה אדם עשיר, הידיד שלו, ישב בבריכת מי ורדים, מילה סביבו, הגמרא אומרת, מלא פרוצות. מה אומר הגוי לרובה? הוא אומר, תגיד, הקדוש ברוך הוא יש לו תענוגים כאלה לתת לכם. אז עכשיו, מה הגמרא צריכה לספר לנו כזה סיפור? למה היא צריכה לספר לנו? להראות את ההבדל המהותי בין יהודי לגוי. זה... הגוי סובר שאין תענוגים יותר גדולים מתענוגי העולם הזה. אין מציאות כזאת. ככה הגוי סובר. עכשיו, המלחמה שלנו, שרוח הגוי נכנסה לתוכנו. אז אנחנו קצת מאמינים להם. לא, לא לגמרי אנחנו מאמינים להם, אבל בוא נגיד שזה לא פשוט להגיד, שמע, אתם שקרנים בוודאי. זה, יש עוד ויכוח. בתוך הלב שלנו יש לנו עוד ויכוח בעצם מי צודק. רגע, מה שכתוב, נער יוצא מעדן להשקוט את הגן, זה האמת או... הגן עדן של המוסלמי, זה האמת. זה עדיין לא ברור לנו. איפה זה לא ברור לנו? בלב, בנקודת הלב שלנו זה לא ברור. הנקודה של להשלים את החסרון, זה נקרא הנקודה של מלכות שבמלכות, זה האבק שבנפש. לכן גם אבק, זה ראשי תיבות, עוד ברית קודש. לרמז על העניין הזה, שכל הברית קודש, מה זה מידת היסוד? מידת היסוד היא מידת ההשתוקקות. כל העבודה שלנו זה לאן אנחנו משתוקקים. לאן אנחנו כוספים, וזה צריך להתחיל, מאיפה זה מתחיל בעצם, אם אנחנו מאמינים, זה לא פשוט, האם אנחנו מאמינים שלקדוש ברוך הוא יש תענוגים יותר גדולים מהגן עדן של המוסלמים, אנחנו צריכים להתחזק בזה, זה לא פשוט שאנחנו נאמין לזה. עכשיו, יבוא האדם ויגיד שהוא לומד תורה, ברוך השם, מתחזק, ויגיד, מה אתה, אתה רוצה להגיד לי, ברור שאני יכול להגיד לך, אני יכול למסור לך שיחה, לכתוב לך מאמר, שהגן עדן של הקדוש ברוך הוא יותר טוב מהגן עדן של המוסלמי. אני יודע, פשט, רמז, דרס, סוד, ספרי חסידות, אני אספר לך את כל זה. נכון, זה נכון. אבל בנקודת הלב, בנקודת הפנימיות של הלב, אנחנו לא משוכנעים לגמרי שבאמת הגן עדן של הקדוש ברוך הוא יותר טוב מהגן עדן של המוסלמים. פה הבירור שלנו, פה זה הנקודה של העבודה שלנו. עוד הנקודה בזה, כתוב בספר, לשם שלום והחלמה, בספר הדעה, אומר לי נקודה מאוד מאוד עמוקה בדבר הזה. הנשמות של העקבות הדמשיכה התקשרו עם התענוגים של הסיטרא אחרא, של העץ הרע, באופן כזה שאנחנו כבר לא יכולים בשום פנים ואופן להשתחרר מהקשירה הזאת. נסביר מה הכוונה. ברגע שהנפש קיבלה תענוג ממקום מסוים, ברגע שהנפש קיבלה תענוג מסוים, בפרט שזה חזר כמה פעמים על עצמו, יש מושג שהנפש מתקשרת עם המקום הזה, אין לה את הכוח כבר להתנתק מהמקום הזה. זה מדוע? כי כל פעם שאדם מקבל תענוג ממקום מסוים, הוא מתקשר עם המקום הזה,
והוא כבר לא יכול להשתחרר בעצם, הוא כבר לא יכול להשתחרר מהמקום הזה. היום, והבחינה הכי חריפה שזה קורה, זה בעקבות על המשיכה, בעקביים. בסוד העקביים, הנפש מתקשרת עם המקום הזה, והיא לא יכולה להשתחרר משם. יש מדרגה ויש מציאות של התחברות שלנו בצד, בגלל ההרגשה של החסרון, שאנחנו מתחברים ממקום מסוים, אנחנו כבר לא יכולים להשתחרר משם. היום, לכן, בגלל שזה קורה בדור שלנו, שאנחנו מאוד מקווים שזה כבר ערב הגאולה, אז יש מושג מודרני בדור שלנו לתאר את המציאות הזאת. איך אנחנו קוראים לזה היום בעצם? שהאדם כבר התקשר עם מקום מסוים ולא יכול להתנתק ממנו. מחור. בדיוק, זה המחור. המחור למעשה, מה זה באמת המחור? המחור זה השער החמישים של התאומה. זה ההבדל ל-50 שערי תאומה. לפני שנים שמעתי מהאדמור מפורסוב, שהוא אמר לי, מה זה שערי קדושה ומה זה שערי תאומה? מה זה המושג הזה שערים? הוא אמר, שערים זה, הכוונה, מידת התקשרות של הנפש עם המציאות. אם זה שערי קדושה, זה כמה האדם מתקשר בנפש עם הקדושה. שערי תאומה זה התקשרות עם התאומה. מה ההבדל, שכבר הרבה כתוב בספרים הקדושים, שהדור האחרון, הדורות האחרונים, צריך לרדת ל-50 שערי תאומה, מה שלא היה מעולם, מה ההבדל בין 49 שערי תאומה ל-50 שערי תאומה? אז אמר לי אדמור מפורסוב, אמר לי, השער ה-50 של התאומה, הכוונה, האדם כבר התחבר עם כוח התאומה והוא לא יכול להשתחרר מזה בשום פנים באופן. ולכן גם נולד המושג המודרני היום, ההתמכרות. אמר לי, תמיד אנחנו אומרים, משל, כמו באנגליה. באנגליה, אני לא יודע אם אתם מכירים, אם הייתם פעם באנגליה, אבל ב-4 אחר הצהריים זה הוגה אנגלית, זה לא יעזור שום דבר. וזה מאז שהם נולדים, מגיל 3, הוא יכול כבר לאכול עוגה, זה כל, ויגיע שעה 4, אוכלים עוגה, לא משנה איפה אדם יהיה. בכל אנגליה זה היה עוגה. וקוסטי ועם עוגה אנגלית. מה יהיה אם יום אחד לא נותנים לבן אדם את העוגה ב-4? מה קורה לו ב-4 ו-5? מה? קריז. בדיוק, מתחיל להשתגע. שימו לב, בכורה, אם נשאל את השאלה, אנחנו מכירים את המציאות הזאת. אצלנו, הרבה פעמים זה, אם לא יהיה כוס קפה בבוקר אחרי התפילה, אני יודע שאנשים כבר יודעות שאם הבא לא שתה כוס קפה בבית כנסת, כדאי לה להכיל לו את הכוס קפה. אני לא ברור איך הוא ייכנס לתוך הבית. אם ישלוף את האקדחים, לא ישלוף את האקדחים, אבל היא מכינה את הכוס קפה, לא לנסות אותו. עכשיו, אם נתבונן בזה בעצם, אם נתבונן בנקודה הזאת, ונראה, נלמד מפה דבר מאוד עמוק. הנפש שלנו מתקשרת עם החיות והתענוג שניתן לנו. זאת אומרת, עד כדי כך שאדם כבר לא יכול להתנתק מזה. כשאדם מתרגל למשהו, אדם כבר לא יכול להתנתק מזה. כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. מה זה כל הבירור שכל חז"ל אומרים על העקבית הדמי שיחה, שזה דור כל כך קשה וזה כל כך הרבה? על מה דיברו שתנאים והמוראים שיכלו להחיות מתים ואמרו, ייתי ולא אחמינה. שיבוא משיח ואני לא אהיה בניסיונות שלפני הגאולה. ממה הם פחדו בעצם? מה היה הפחד הגדול שלהם? מהנקודה הזאת הם פחדו. הם ידעו שהדורות האחרונים ירדו לבירור כל כך חריף באבק, בנקודת האבק, בנקודת התקשרות הנפש עם תאוות העולם הזה, הם ידעו שהם פחדו מהירידה הזאת. הם ידעו שיש מקום של איבוד שליטה. הם פחדו מהאיבוד שליטה הזה. זה היה הפחד בעצם של התנאים והמוראים בבירור הזה. ובאמת, אם ירדנו למקום כזה, ואנחנו רואים שירדנו למקום כזה, וכבר נקשרנו, איך באמת אנחנו רואים, ברוך השם, בדיוק מציאות הפוכה, רק יש יותר ויותר בעלי תשובה. איך בן אדם שהיה קשור עם המקום הזה, איך יכול להיות שפתאום יום אחד הוא התעורר וקם בבוקר ואמר, אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. מוכן לעזוב את הכל. מאיפה הוא בכלל יכל לקבל את הכוח, מה נתן לו בעצם את הכוח לעשות את הנקודה הזאת? זה מה שרבנו מספר במעשה מחיגר. רבנו אומר שיש דרך וממנה יוצאים כמה דרכים. ויש דרך של משוגעים, ויש דרך של אפיקורסים, ויש דרך של צדיקים, ויש דרך של צדיקים שמקבלים על עצמם איסורים. ושם רבנו אומר, ומה ההבדל בין כל דרך לדרך? מה ההבדל בין כל דרך לדרך? האבק שיש באותו דרך. יש אבק שעושה אנשים משוגעים.
יש אבק שעושה את האנשים אפיקורסים, יש אבק שעושה את האנשים צדיקים, ויש אבק של צדיקים שמקבלים על עצמם איסורים. החמה שם אומרת ללבנה, אומרת ללבנה, תלכי לדרך שהאבק של הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, ועל ידי זה יהיה לך רפואה לרגליים שלך. מה זה ארבעה הדרכים האלה? מה רבנו מרמז בעניין של הארבעה הדרכים האלה? רבנו אומר, קודם כל, איך אדם נהיה, איך אדם נהיה משוגע, נהיה אפיקורס, נהיה צדיק, או נהיה מהצדיקים של קודם עצמם ליסורים, הכל תלוי באבק. מה הכוונה הכל תלוי באבק? הכל תלוי בעצם למה אדם משתוקק. הרבנו מחלק, בכיוון של הסטרא אחרא, משוגעים ואפיקורסים. מה זה המשוגעים והאפיקורסים? רבנו אומר, בלקוטי מוהר"ן, ששורש כל כוחות התורתי עבודה זרה והמקומות המטונפים. משוגעים זה העניין של עומק התאוות של העולם הזה שעושה את האדם משוגע. הבחינה השנייה זה האפיקורסות, זה ההשכלה, זה החוכמה של הדמיונות. יש אבק שגורם לאדם לפי ההשתוקקות שלו. אם אדם משתוקק את תאוות העולם הזה, זה לאט לאט יוליך אותו עד שיהיה משוגע לגמרי. לבתי עבודה זרה זה החוכמות החיצוניות, זה הכבוד שהוא רוצה להשיג מהחוכמות החיצוניות, נהיה אפיקורס. אומר רבנו, זה מצד אחד. מהצד השני, מה יש? צדיקים. אבל המחד, צדיקים כולם. אדם רוצה להיות אדם ירא שמיים, אדם רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה, יש לו את ההשתוקקות הזאת, יש אבק, שזה הכוונה שמכוח ההשתוקקות הזה, אדם נהיה צדיק. אבל יש, רבנו אומר, אבל מה הרפואה לכל הנשמות? האבק של הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים. אז רבנו אומר שמה, שיש צדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, ואין להם כוח ברגליים. ואז מפזרים להם אבק כדי שיהיה להם כוח. האבק הזה בעצם זה ההצלה של כל עם ישראל. זה ההצלה שלנו. הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, הם ממשיכים על ידי האיסורים שלהם הערה חדשה לגמרי. מכוח ההערה הזאת אנחנו חוזרים בתשובה. זאת אומרת, כל התשובה של הדור שלנו, כל מה שפתאום יהודי נמצא איפה שהוא נמצא, ואנחנו רואים שאנחנו, כל אדם שיסתכל קצת בעין אמיתית על עצמו, יראה שבעצם כל התשובה שלו זה נס גמור. זה נס, אין באמת נס יותר גדול מזה שבכלל התעוררנו לחזור בתשובה כל אחד ואחד במקום שהוא היה, במציאות שהיה. כי מה בכלל, מה פתאום להתעורר בתשובה? זה, ברגע שאדם מתעורר בתשובה, ירד לאור אלוקי. הוא קיבל ניצוץ אלוקי בתוך הנשמה, הוא קם איפה שהוא היה, במציאות שהוא היה, והוא אומר, יש בורא לעולם, והוא מתחיל לרוץ אליו. וזה הדבר באמת הכי לא טבעי בעולם. בפרט בדור שלנו, כזאת היא קשירה, ואנחנו לא צריכים להתחיל בזה, כל אחד יודע עד כמה קשרו אותנו, את הדור שלנו, ועם כל זה אנחנו רואים ברוך השם ונהפוך הוא, שהמתעוררים יותר ויותר. אם אנחנו נסתכל, כל אחד שחוזר בתשובה, איך הוא חוזר בתשובה? אף אחד, חקרתי, עשיתי בדיקה, שאלתי הרבה אנשים איך חזרתם בתשובה, אף אחד לא יודע להסביר את זה. פתאום אדם קם בבוקר, פשוט נכנס לו ניצוץ אלוקי לתוך הנשמה. אם לא היה נכנס לניצוץ האלוקי, מה פתאום לעזור בתשובה? זה סיפר לי, זה יהודי, זה היה לפני זה 3-4 שנים, הוא הגיע אחרי שיעור בירושלים, אמר לי, תראה, אני רוצה לשאול אותך איזה שאלה. אמרתי לו, בבקשה. אמר לי, תראה, אני גדלתי כמשפחה שהידרה בחילוניות. אז שאלתי לו, מה הכוונה הידרתם בחילוניות? הוא אומר, לא היה רשות לשום סממן דתי להכניס הביתה. אין חגים, אין כלום, אין תורה, אין כלום. הוא אומר, ולא לא נלחמנו, פשוט אין. זה אשכנזים כאלה מצפון תל אביב, בורגנים כאלה, אין אצלהם שום דבר. אומר, הייתי בן 25, זה היה בערך שנה וחצי אחרי שהוא חזר בתשובה. אומר, בגיל 25, אני עם עוד 3 חברים, 4 חברים, החלטנו לנסוע לאילת, 5 ימים, לעשות חופשה של 5 ימים. הוא מספר לי, הוא אומר, נכנסנו לכביש הערבה, הוא אומר, אחרי 30-40 קילומטר שאנחנו עושים בכביש הערבה, אבל אני ככה מסתכל על המדבר, פתאום אני שואל את החברים שלי, תגידו, אתם יודעים? הוא מספר לי, אנחנו עושים ברכב, אבל פתאום אני שואל את החברים שלי, תגידו, אתם יודעים אם היה מתן תורה? ואם כן, זה בסביבה? יש פה מדבר, אולי זה המדבר שקיבלו אותו?
הוא מספר לי, החברים שלי מסתכלים עליי, הם מסתכלים עליי, מה נפל עליך? על מה אתה מדבר בכלל? אז הוא תפס את עצמו, הוא אומר, מה, הם צודקים? מה עכשיו פתאום נפל לי לראש? בסדר, שתק. הוא אומר, אחרי רבע שעה, 20 דקות, אני שוב פעם שואל אותם, היה מתן תורה, וזה היה פה בסביבה, ורגע, משה רבנו קיבל את התורה, נתן לנו את התורה, התחיל לשאול אותם שאלות באמונה. בפעם השלישית זה קרה, אז הם הרגיעו אותו. הם כבר הבינו שיש פה איזה בעיה, והם אמרו לו, תשמע, באילת יש פסיכולוגים טובים, ואת תחשוש, אפשר לצאת ממצבים נפשיים קשים. משוגע גמור, הם אמרו אותו משוגע. הם אמרו לו את זה, הוא אמר, האמת הם צודקים. באמת אני, עכשיו מה נפל לי השיגעון הזה? יום שני בבוקר, כשהם היו באילת, הם היו על חוף הים, הגיע לשם איזה ברסלבר אחד לעשות הפצה. ומככה מספר, כשראיתי אותו, הוא אומר, לא שאלתי על עצמי. קמתי, רצתי אליו, אמרתי לו, תגיד, אני רוצה לשאול לך שאלה. אמר, כן, תגיד, משה רבנו קיבל את התורה ונתן את זה לעם ישראל? בקיצור, שיחה של התחזקות היה על חוף הים. מי זה, מי שמה? הוא מספר לי, עליתי, חזרנו מאילת, לקחתי את בגדים מהבית והלכתי לישיבה בירושלים. חזרתי בתשובה. עכשיו, הוא שואל אותי, תגיד, השאלה שלי, מה קרה בכביש הערבה? מה קרה שמה? אז אמרתי לו, אני אגיד לך, שתי תשובות יש, שתי תשובות. דבר אחד, כביש הערבה זה מסוכן לחילונים. זה כביש בעייתי להמליץ לחילונים לא להרבות לנסוע בכביש הערבה, ממש הם חייבים. אם אפשר לטוס, זה עדיף לאילת. למה? מה הסיבה? הוא שאל אותי, מה הבעיה בכביש הערבה? אמרתי לו, תראה, אתם לא יודעים, אבל משה רבנו עם עם ישראל, עם המשכן, היו באילת, הלכו בכביש הערבה צפונה, הגיעו עד נחל צין, ושם היה את הסיפור עם מרים, קיבלו את הגזרה, חזרו בחזרה. תבין, אתה הולך בכביש שמשה רבנו הולך פעמיים, אבל לא חזור. אתה מסתבר. אתה יודע מה הוא עשה לפני 3,300 שנה, משה רבנו, בכביש הזה, הכניס קדושה. זה מסוכן. לחילוני, להמליץ לא לנסוע בכביש הערבה. זה סכנה לחזור בתשובה, כביש הערבה. אמרתי לו, זה, אמרתי לך, קצת ברצינות, קצת בבדיחות, אמרתי לו. אבל באמת, אמרתי לו, קיבלת ניצוץ. לא, קיבלת ניצוץ אלוקי. אמרתי, דע לך, ברוך השם, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש, ב-40 שנה האחרונות יש בערך 2 מיליון בעלי תשובה בארץ. בארץ. זה הסדר גודל של המספר. אף אחד מה-2 מיליון לא יודע איך הוא חוזר בתשובה. זהו, קיבל ניצוץ, פתאום הוא מתעורר, עכשיו הוא הולך לשאול, מה עושים עם האור הזה, עם הניצוץ הזה? זה הנשמה היהודית, הנשמה האלוקית. השאלה היא פה, ולפי מה שדיברנו קודם, איך אדם קיבל את הניצוץ הזה? מה הזכות, מה פעל בעצם להאיר את האור הזה? אז זה מה שרבנו מספר במעשה מחיגר. והמעשה מחיגר, רבנו מרמז על העניין הזה, הצדיקים שמקבלים על עצמם מסורים, הם הרפואה לרגליים של השכינה, של הלבנה, זה הרגליים של השכינה, זה הנשמות שנפלו לעקביים, נעיקת את המשיכה, צדיקים שמקבלים על עצמם מסורים, כפי האיסורים שהם מקבלים על עצמם, יכולים לעורר את כל עם ישראל בתשובה. אז מישהו שאל אותי, זה כמה זמן, אמר, למה זה פועל כל כך הדבר הזה? העניין הזה שהצדיק שמקבל עצמו מסורים, למה זה כל כך פועל? באמת, יש בזה התבוננות בנקודה הזאת. נקודה ראשונה, צד אחד לראות למה הצדיקים שמקבלים לעצמם איסורים, כך פועלים זה, הצדיק מבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי איסורים. ורואים את זה, רואים את זה מפורש. אצל התנאים, הגמרא מספרת במפורש. רבי יהודה הנשיא שמע את גודל מעלת האיסורים, קיבל על עצמו 13 שנה של איסורים. הגמרא מבשרת בבא מציעא. ורבי עקיבא, ועוד ועוד, יש סיפורים. התנאים ביקשו על עצמם איסורים, והם כיוונו לכל הדורות, בפרט הדור שלנו, באיסורים שלהם, להמתיק. כשהצדיק מקבל איסורים, למעשה שואלים את השאלה, מגיע לו האיסורים האלה? ודאי שלא מגיע לו. מה מגיע לו? מגיע גן עדן, לא מגיע לו איסורים. ורואים שהצדיקים גם צריכים לבקש שיהיה להם איסורים. הם לא מבקשים, הקדוש ברוך הוא לא ייתן להם איסורים. אבל כשהם מבקשים, אז מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות? רצון יראה ויעשה. אז הצדיק מבקש על עצמו איסורים, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו, כי יש רצון יראה ויעשה, יש את ההנהגה הזאת. אחרי שהצדיק מקבל עליו איסורים, הוא מתחכם. הצדיקים תמיד באים בחוכמה עם הקדוש ברוך הוא. הם שואלים את הקדוש ברוך הוא, מגיע לנו איסורים? הוא אומר, מגיע לכם איסורים? לכם מגיע גן עדן, מה פתאום איסורים? זאת אומרת, לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, נכון, אנחנו ביקשנו. אבל מה שנתת לנו איסורים, זה לא לפי מידת הדין. זה לא בסדר ההנהגה שלך. הוא אומר, ודאי שלא. ודאי שלא. אז אמרו לו, כמו שנתת לנו איסורים שלא לפי דרך ההנהגה,
עכשיו תרחם על נשמות ישראל שלא כדרך ההנהגה. גם אם תגיד שהם לא, לא, אין להם זכות, שינית את ההנהגה בשבילנו. שני עכשיו בשבילהם. וזה פועל מאוד. הנקודה הזאת היא פועלת מאוד, הנקודה הזאת. עוד סיבה, זה שמעתי לפני הרבה שנים, האדמור מפורסוב, היה בירושלים צדיק, הוא נפטר בערך לפני 20 שנה, קראו לו רב אברום אהרונוביץ', יצא עליו, לפני כמה שנים היה ספר מאוד מפורסם עליו, עכשיו פחות, קראו לספר הזה אברהם עבד השם, היה אחד מהצדיקים הגדולים של ירושלים, והאדמור מפורסוב סיפר לי, הוא היה ידיד מאוד טוב של רב אברום, ידיד מאוד טוב שלו, והוא סיפר, לי ולידיד שלי, יום אחד שם אצלו, הוא סיפר שרב אברום היה בן 75, והוא חלה, והשפיזו אותו בבית חולים, ואחרי כמה ימים הכניסו לחדר שלו בבית חולים בחור בן 28, שגילו שיש לו נמק ברגל, והרופאים ראו שאין מה לעשות, חייבים לקרות לו את הרגל. אי אפשר להציל את הרגל שלו, רק על ידי שיקרתו לו את הרגל. וכמובן, באופן טבעי, הבחור והמשפחה שלו הייתה בצער מאוד גדול, ואז אחרי כמה ימים פתאום ראו נס, והבחור התרפא מהזה. אבל זה היה נס גמור שהבחור התרפא מהנמק, אבל מה ראו? פתאום גילו נמק אצל רב אברום. גילו שיש לו בזה. אז היו איתו חסידים שלו, תלמידים שלו של רב אברום, אמרו לו, כבוד הרב, מה זה? נמק לא מדלג ממיטה למיטה. איך זה קרה הדבר הזה? אז אמר להם בשיא תמימות, סיפר לי את האדמו"ר מפורסוב, אמר להם בשיא תמימות, הוא אמר, דיור, אני בן 75, הבחור בן 28, הוא כל החיים לפניו, כל החיים שלו לפניו. אני אמרתי, מה אני צריך את הרגל? אני כבר בן 75, כמה זמן אני צריך את הרגל? אמרתי לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? תעביר לי את הנמק, תרפא את הבחור. הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה, וקרתו לבגרום את הרגל, בגיל 75 קרתו לו את הרגל. אז זה סיפר לנו את זה, האדמור מפורסוב סיפר לנו את זה. אז זה שהיה איתי, הוא שאל אותו, כבוד הרב, זה נקרא אהבת ישראל אמיתית? אמר לו, אז אמר יסוד מאוד גדול, אמר, תדע לך, אם אדם מוכן לקבל איסורים בשביל הזולת, זה נקרא אהבת ישראל אמיתית. זה כל ההתקשרות של נשמות ישראל בעומק הנפש, זה כשהצדיק מוכן לקבל לעצמו איסורים בשביל עם ישראל. לכן, מכיוון שכל ישראל ערבים זה לזה, ומה זה ערבים? מעורבבים זה עם זה. מעורבבים. ברגע שהצדיק מקבל על עצמו איסורים, אז מיד הקדוש ברוך הוא מכוח האיסורים שלו, מאיר לכל נשמות ישראל, גם להכי קשורים, באבק, שכביכול לא ראינו שום סיכוי איך הם השתחררו, לא הם, אנחנו, איך נשתחרר, אז מכוח האיסורים של הצדיקים, הקדוש ברוך הוא משחרר אותנו, ומאיר בנו, וזה לגמרי לא מצד הטבע, וזה כל זה מכוח האיסורים של הצדיקים. זה מה שרבנו אומר, במעשה מחיגר, שיש אבק שמפזרים לרגליים של הצדיקים שמקבלים מעצמם איסורים, והאבק הזה הוא רפואה ללבנה. למה זה ללבנה? לכל נשמות ישראל שכלולים בלבנה, שזה סוד השכינה, כל הנשמות יש להם רפואה מכוח האבק הזה, של הצדיקים שמקבלים מעצמם איסורים. לכן כתוב, שהביאור הליקוטים בספר כוכבי אור, הוא אומר, הוא כותב ככה, הוא אומר, התנאים אמרו, יהייתי ולא אחמינה, שיבוא משיח ושאני לא אהיה, הוא אומר ככה, אומר רבי אבו, אומר רבי נחמן, כותב, אם הם היו רואים שיהיית נשמת רבנו בעולם, הם היו אומרים, יהייתי ואחמינה, אני רוצה לבוא לדור הזה. הם היו יודעים שיש צדיק הזה, צדיקים כאלה, שכמו רבנו, נשמתים בנשמות ישראל בכזאת מסירות נפש, אז הם היו יודעים, הם לא היו מפחדים לבוא בדור הזה. הביאור הליקוטים אומר שהקדוש ברוך הוא לא הראה להם את נשמת רבנו, לכן הם אמרו יהייתי ולא אחמינה. אם היו רואים את נשמת רבנו, הם אמרו יהייתי ואחמינה. אז זה מה שרבנו אומר, זה נקרא סוד האבק. סוד האבק זה נקודת החסרון בנפש. אנחנו התמכרנו בהכרח, זה התיקון של הדור שלנו, לרדת למציאות הזאת. מה שאנחנו צריכים, אחרי שאדם קיבל את ההתעוררות, אחרי שאדם קיבל את ההתעוררות, אנחנו צריכים להתפלל הרבה שהקדוש ברוך הוא יגלה לנו מי הצדיקים האלה שמקבלים על עצמנו איסורים, כדי שנוכל להכיר להם טובה. אין טובה יותר גדולה. הם עושים לנו בעצם באיסורים שלהם טובה נצחית. הם עושים לנו טובה נצחית,
למה שהם מקבלים על עצמם עבורנו. ובין היתר, בין היתר, בלבד שהאיסורים שלהם זה איסורים גופניים, נפשיים, מכל הבחינות, אז כתוב הרבה בספרים הקדושים, יש הרבה ספרים שכותבים את זה, שלפעמים אין ברירה, צדיק חייב לקבל על עצמו, וזה האיסורים הכי גדולים, לקבל גם ירידה בשבילנו, כי אחרת הוא לא יכול לעזור לנו. אם הוא לא יקבל לעצמו את הירידה, הוא לא יכול להתקשר ולהתחבר איתם. ותמיד צריך לזכור את הכלל הזה. בזיר אנפין, לפעמים אנחנו, כל אחד מאיתנו, עובר איזו ירידה רוחנית, אז המגיד ממה זאת שמר, תקבל באהבה את הירידה הרוחנית הזאת. כי אם תתחזק בירידה הזאת, אתה לא יודע כמה נשמות אתה ירדת בשביל לעזור להם. פתאום בן אדם קם בבוקר, לא יכול להתפלל, מבולבל כולו, לא יודע איפה הוא, הוא שכח את זה, באיזה מדינה הוא חי. זה התבלבל לו, כדור הארץ התבלבל לו בתוך הנשמה, והוא לא יודע, אולי אני במסיבה, אולי אני פה, הכל מבולבל אצלו. עצם העובדה שאדם יילחם במקום הזה, הוא אמר המגיד ממזריץ, שתדע לך כמה נשמות עכשיו אתה עוזר להם במלחמה הזאת ובהתמודדות הזאת. אבל זה למה נותנים את זה בזיר אנפין? אבל הצדיקים, ועד לצדיקים הגדולים שעוסקים בתיקוננו, מה הם צריכים לעבור? ורואים שהעזרה של הצדיק אלינו זה לא מהקדושה שלו, לא מהתורה שלו, לא מהתפילה שלו, אלא בעיקר ממה? מהאיסורים שהוא מקבל על עצמו. וכמה הוא מוכן לקבל על עצמו איסורים. אז הם מועילים לנו. אמרנו שמה שמוטל עלינו זה לחפש, להתפלל, הקדוש ברוך הוא, מה זה לחפש? להתפלל הקדוש ברוך הוא שיגלה לנו מהצדיקים האלה, כדי שנכיר להם טובה, שלא לא נחלוק עליהם, לא נריב איתם, אנחנו רוצים לריב עם הצדיקים, יש לנו יצרה לריב עם הצדיקים. אז לפחות הצדיקים האלה שמקבלים על עצמם איסורים עבורנו, שנדע שבעצם הם עשו לנו טובה נצחית, ורק לעתיד לבוא לאדם שכל אחד, איפה שהוא היה, וברוך השם פתאום מקבל כאלה התעוררויות, כאלה רצונות, כאלה התחזקויות, אז צריך לדעת, זה לא דבר פשוט. זה רק לעתיד לבוא, אנחנו נבין בכלל איזה טובה הם עשו לנו, וזה לא מובן מאליו. אז זה אמר לי אדמור מפוריסור, אומר, אדם יכול להיות צדיק נורא והיום, בעבודת השם שלו, בתפילות שלו, בתורה שלו. אמר, ככה אמר לי, אבל לקבל על עצמו איסורים בשביל האחרים, זה עניין אחר לגמרי. אמר לי אדמור מפוריסור. זה כבר מציאות אחרת לגמרי. אז זה...